מה העניינים אנשים מסדת אימה קצרה לכבוד שבת פפרברג מלבק 2017 מלבק זה זן די ייחודי זה לא קברנה סוביניון שהוא יותר נפוץ אומר לא ננסה בוא נראה מה, מה יוצא לנו מזה נריח ריח מגניב כבר מעורר את התיאבון הריח של היין הזה שבע יפיפה אוי, שעה זה הצבע שלו אוי, אוי, אוי למה לקחת לו מזה? נחמד החיים בואו, אתה לא נעיר אם אני כבר לא אומר את הגפן אבא פשוט זה, זה נפל לו, אז שתפתי לו את זה במים. אז נתן לי ביס קטן, ואז הוא התחיל כל. ולקחת ביס? כן. סבבה, ממש. קליל? אבא. אתה רואה את אבא בטלפון? תעשה שלום. תעשה ככה. תעשה שלום. יש לו צבע יפה, ריח ממש כיף. והטעם שלו, טיפה חמצמץ. מה בתוך, מה מריחים בתוך, אני לא מכיר, אבל נחמד מאוד. זה יהיה לנו לשבת. לקידוש הלילה, יש מצב שאני אומר את זה כבר בסעודה הערב, אולי זה גם למחר. שבת שלום. רוצה לעשות עוד פעם שלום? נעשה עוד פעם שלום.